מצ'עמם. איך אפשר בכלל שמחת חיים אם אוכלים רק אוכל בריא? למה זה שאוכל בריא משעמם אותנו כל כך, או לפחות נדמה לנו שהוא מאוד משעמם ומאוד לא מרגש? מהרבה שיחות שאני מנהלת עם אנשים שמתעניינים בתוכנית שלי, משקל בריא וראש חופשי, אני הרבה פעמים קולטת, ואני מאוד מאוד מבינה את זה. אני גם אפילו מזדהה עם זה, כי ככה אני גם הרגשתי, שאם אני אוכלת רק אוכל בריא, כאילו בלי סוכר וקמח, ובלי עוגות, ובלי כל מיני ככה מזונות מעובדים ודברים מוכנים כמו, ומרגשים כמו פיצה ולא יודעת, וצ'יפס ו... כל הדברים שכולנו כאילו אוהבים, אם אני צריכה לוותר עליהם לגמרי, בעצם זה אומר שהאוכל שלי יהיה משעמם. וזה אומר שהרבה מאוד עניין ושמחה בחיים שלי ייעלמו. זה חשש מאוד אמיתי ומאוד מובן ומאוד מוצדק. אבל מדוע זה קורה? זאת לא תופעה שהיא מאז ותמיד הייתה. זה באמת רק בזמן האחרון אנחנו פוגשים את העניין הזה, שוואלה, אם לא יהיה לנו הרבה אוכל, זאת אומרת, אם לא יהיה לנו הזדמנויות לאוכל מאוד מאוד עשיר והיפר טעים, זה אומר שיהיה לנו משעמם, כי האוכל יהיה משעמם. האמת היא שהסיבה שזה קורה היא באמת סיבה לא בגלל איזה אופי, או בגלל שהאי גרגרנית יותר מהשנייה, ושלום רונית, איזה כיף לראות אותך כאן איתנו. זה לא בגלל האופי החלש של אותו אחת, או שהיא קצת יותר חזירה מהחברה שלה שפחות מתרגשת מאוכל. אלא זה עניין פיזיולוגי של המוח. זאת האמת. המזונות האלה שהם מאוד מאוד עשירים בטעם וקלוריות, שהם מעובדים, מה שקורה בעצם זה שהם הרבה הרבה יותר טעימים מאוכל טעים. תחשבו על זה. האמת היא שאוכל, מה שאנחנו קוראים אוכל בריא, או בעצם מה שאני קוראת אוכל אמיתי, אוכל שבא מהטבע, או אתם יודעים, כאילו כמו סלט טונה, כן? שזה דג וירקות ושמן זית ולימון. מתי הוא מעניין אותנו? הוא מעניין אותנו כשאנחנו רעבים. וכשאנחנו שבעים, הוא לא מעניין. הוא משעמם. לא בא לנו עליו כשאנחנו לא רעבים. כשאנחנו מאוד רעבים, אז זה נראה אחלה. האמת שזאת התגובה הטבעית שאמורה להיות לנו באוכל. אבל מה קורה כשזה לא סלט טונה, או לא ככה איזה כאילו תבשיל ירקות עם גרגירי חומוס, או קצת אוף, או לא יודעת מה? מה קורה אם זה לא אוף בגריל, אלא אוף בטריאקי עם נודל סיני, ואיזה אגרול בצד, או אם זה פיצה במקום הסלט טונה, מה קורה אז? וכמובן איזה עוגה אולי אחרי, כי יש איזה חגיגה, סיבה למסיבה, מה שזה לא יהיה, יוצאים עם חברות, לא יודעת מה. מה קורה כשאנחנו אוכלים את האוכל הזה, גם כשאנחנו לא רעבות או לא רעבים, נכון? גם כשאנחנו אפילו מפוצצים, ושמים לפנינו איזה עוגת טרמיסו מטורפת, בא לנו עליו. זה מעניין. זה בא לנו עליו כל כך שיש אנשים שממש כאילו, אולי באיזשהו מקום במוח שהם לא רוצים לאכול אותו, כי הם יודעים שזה, הם מפוצצים כבר מהאוכל שהם אכלו, ואם אכלו אותו אולי יכאב להם הבטן ובכל זאת אוכלים. אז למה זה קורה ואיך זה קורה? בעצם זה קורה בכמה מישורים. קודם כל, כשהאוכל הרבה הרבה יותר טעים
ועשיר ממה שהטבע התכוון, אז כמובן שגם כשמבחינה פיזיולוגית, מבחינה פיזית, זה לא הזמן המתאים לאכול אותו, אנחנו בכל זאת נרצה אותו. ככה האוכל הזה בנוי, והוא בנוי ככה בכוונה. החברות מזון רוצות שאנחנו נקנה את האוכל שלהם, והם רוצים שאנחנו נקנה אותו שוב ושוב ויותר ויותר. והעניין הזה אם זה בריא או לא, ברור שהם היו רוצים שזה יהיה בריא, אבל אם זה לא בריא, והם עדיין יכולים להרוויח, הם יבחרו להרוויח על חשבון הבריאות שלנו. ולכן יש עוגה עם כל כוס קפה, ומציעים עוגה אחרי כל ארוחה, כי יודעים כשזה מנה אחרונה, קשה לנו לסרב, כי בא לנו עליו. כי זה מעורר בנו תיאבון ורצון ועניין הרבה הרבה יותר מאוכל בריא. אז בעניין הזה, כאילו זה שנדמה לנו שאוכל משעמם, זה בגלל שאנחנו היום, האוכל המעניין הזה, שהוא הרבה הרבה יותר מעניין ממה שהטבע התכוון שהוא יהיה, אם פעם זה היה פוגש אותנו אחת לכמה חודשים בשטטל לפני 100 שנה, או בכפר במרוקו, ואיזה חתונה אחת לכמה זמן, היום זה פוגש אותנו 24/7. ואם זה פוגש אותנו ואנחנו מקבלים מסר שלא רק שזה הכי טעים שיש, וזה לגיטימי לרצות אותו וכדאי לאכול אותו ומותר לאכול אותו 24/7, היום זה לא חייבים לאכול רק בארוחות ולא אוכלים בין הארוחות, מה שפעם היה מקובל, שזה היה ממש לא נימוסי לאכול ברחוב, לאכול ליד השולחן עבודה, או כאילו סתם כשזה לא זמן נגיע לאכול לפני 50 שנה, זה היה נחשב ללא נימוסי. היום לא רק שזה מותר, זה רצוי, ותמיד תמיד ימצאו לנו איזה סיבה טובה למה כדאי לאכול מהדברים האלה. כל יום, כל היום. מגיע לי, הגיע כאילו מישהו הביא את ההוגה שנשאר מסיבה של אתמול, יש איזה אירוע בעבודה, מציינים איזה מטרה כאילו או משהו, יום כיף, מסעדה, כאילו באמת באמת 24/7 היום, אנחנו מקבלים מסר למוח, תאכלו, רואים, שומעים, מריחים, תואמים את האוכל ההיפר טעים הזה, שהוא הרבה יותר טעים ומעניין ממה שהטבע התכוון. עכשיו, כשזה היה אחת לכמה חודשים, לא נורא, הגוף יודע להסתדר את זה. אבל מה קורה כשזה באמת כל היום, כל יום וכל כך הרבה? מה שקורה זה שגם המוח וגם בעלותות הטעם שלנו בעצם יוצרים נורמלי חדש. זאת אומרת, ההיפר טעימות הזאת, אנחנו מתרגלים אליו. הוא כבר לא היפר טעים, הוא הטעם שיש. ואז בעצם הבלוטות הטעם כבר כל כך רגילים להמון מתוק, המון מלוח, המון אומאמי, המון מרירות כזה, מתוק חמוץ, מתוק מיליון מיליון טעמים מעורבבים, שהוא הרבה הרבה מעבר למה שהטבע התכוון, הם מתרגלים לזה. ואז כשאנחנו כאילו עושים דיאטה ואוכלים את הסלט טונה, והוא באמת משעמם, הוא לא טעים. זה באמת נכון, הוא באמת לא טעים ומשעמם למוח ובעלותות טעם שהתרגלו לאוכל היפר טעים שהוא הרבה הרבה מעבר למה שהטבע התכוון. כי לא מוצאים בטבע עוגות, כאילו דברים שהם בטעם קרמל מלוח עם שוקולד. זה רק דברים שהמציאו אותם במעבדות של מפעלים, כי זה ממכר, כי זה הרבה יותר מעניין מתפוח, כי זה משהו שגם כשבעצם זה לא בדיוק הזמן המתאים לאכול אותו, אנחנו נרצה אותו בכל זאת, בשביל זה הם מיוצרים. אבל כשאנחנו מתרגלים לזה, התפוח כבר אין לו טעם. ואז אני פוגש כאילו איש ששם 4 שקיות של סוכרזית בקפה שלו, כי הוא לא מוכן, הוא לא יכול לסבול אפילו רק 2 שקיות, זה לא טעים בשבילו, זה לא מתוק מספיק. ולכן, אז זאת הסיבה שזה משעמם, כי התרגלנו למשהו
האמת, זה לא כל כך התרגלנו, אלא יותר נכון להגיד, הרגילו אותנו. הסביבה התזונתית שלנו, חברות המזון בשם הרווח, הרגילו אותנו לאוכל היפר טעים. ואנחנו כל כך רגילים לזה, שמזון בריא הוא כבר באמת משעמם. הוא מבאס. אז מה אפשר לעשות? האם זה אומר שהכל אבוד? ממש לא. אבל מה שצריך לעשות אם רוצים באמת ליהנות מאוכל בריא וטעים, זה אומר שצריך להתרגל מחדש לטעם האמיתי של אוכל אמיתי. אם ממשיכים לאכול את האוכל ההיפר טעים הזה עוד ועוד ועוד, או כל יום, אפילו אם זה נגיד במידה יותר קטנה, עדיין האוכל האמיתי, האוכל הטבעי, יהיה משעמם ולא טעים. אבל אם אתם מוכנים לעבור שבוע, 10 ימים, אולי שבועיים, להתבאס קצת מהטעם ולהתמקד ולאכול באמת באמת אוכל אמיתי, ורק אוכל אמיתי, או כמעט ורק, בהתחלה זה משעמם. אבל אחרי נקודה מסוימת, פתאום אוכל אמיתי נהיה טעים. היום אני אוכלת עגבניית שרי והיא ממש ממש מתוקה בשבילי, כי החך שלי כבר התרגל לטעם הנהדר והטבעי של אוכל אמיתי. וזה טעם אמיתי של אוכל אמיתי. אז אם אתם חוששים שאם תתחילו לאכול רק אוכל בריא זה יהיה לכם משעמם, זה נכון לזמן מאוד מאוד מוגבל. זאת תופעה זמנית, ואם אתם מבינים שזאת תופעה זמנית ומוכנים לעבור את הזמניות הזאת, אתם תגיעו לסיר הזהב שבסוף הקשת, שזה ליהנות הנאה בריאה. לא כזה של אני מפוצצת אבל אני אוכל אותו ואז אני מלכה את עצמי ואוף למה אכלתי ככה ואני חזירה ואני חלשת אופי ותראו איך לי שום כוח רצון והנה שברתי את הדיאטה עוד פעם ואז נכנסים לתסמונת אם כבר אז כבר. אז במקום זה, אם תהיו מוכנים ככה לעבור את הירידה לצורך עלייה, אז אחרי זמן קצר תראו שאוכל מזין ובריא, שכשאנחנו אוכלים אותו הוא מרגיש טוב, הוא גם נהיה טעים ומעניין, אבל בצורה מידתית. לא רכבת הרים של כזה לקבל סטלה מהאוכל ואז להתרסק ממנו, אלא באמת עניין של הנאה מידתית, נעימה, טובה, שעושה אותנו באמת שמחים, שנותנת הרגשה של עושר. יש הבדל בין עושר לעונג. העונג זה הסטלה הזה, מהפיצה, מהצ'יפס, מהעוגות המטורפות. אבל יש גם הנאה נהדרת, בריאה, טובה ומידתית ממזון בריא. אז אם אתם רוצים שאוכל בריא יהיה לכם מאמנן וטעים, זה אפשרי. רק צריך לרדת מכל המזונות שחוטפים לנו את המחשבה, את הרצון שלנו ואת החך שלנו, את בלוטות הטעם שלנו, ולחזור לאכול אוכל שאלוהים ואמא האדמה התכוונו שנאכל אותו, אוכל אמיתי, אוכל שהוא כמה שיותר קרוב לטבע. זה האוכל שלא מוצאים, לא בגובה העיניים בסופר, לא מוצאים אותו בשורות האמצעיות, מוצאים אותו בכל המקומות שפחות שמים לב אליהם בסופר, בפריפריה של הסופר, שם נמצא. ותזכרו, הכלל הכי טוב לדעת מה זה אוכל טבעי או אוכל אמיתי, זה שאוכל אמיתי לא צריך תווית מזון כדי שנדע מה אנחנו אוכלים, או שיחנו אותו לבד אצלנו בבית. אז קצת מזון למחשבה, למה יש, זה מרגיש כאילו אוכל אמיתי ומשעמם, כאשר בעצם זה יכול ממש ממש להיות אחרת. שיהיה לכם המשך שבוע נפלא, יום מצוין, אוהבת אתכם, ניפגש כאן בשבוע הבא, שוב ביום ראשון, כל יום ראשון בשעה 1 אני כאן בלייב. אם אהבתם את הלייב הזה, אני מזמינה אתכם לשתף אותו. אם אתם רוצים לראות הרבה
וידאו מעולים, יש גם כאן בעמוד שלי, וגם בערוץ היוטיוב שלי, ציפי לבנה, משקל בריא וראש חופשי, מוזמנים להיכנס, תעשו לייק, תרשמו לערוץ שלי, וככה אתם תקבלו הודעה כל פעם שמגיע וידאו חדש. שבוע נפלא, להתראות.